Sit down. רותם כאן מייסרת את הרימון. דתיים. לא. הוא לא דתי, הוא לא אוהב. היא חוברת אותו? יופי. קברתי. תכנס עם הרימון אתה עושה ולוג? לא. למה? כן, אמרנו נעשה ולוג כי לא עשינו כבר הרבה זמן. יוחננוף. יוחננוף. אבא היה קצת ילד רע, אבא היה קצת ילד שובב. וואו. לא, את צריכה לה... וואו, פלג, איזה יד. זה בצדיקומטר אתה לא היית יוצא. צדיקומטר צדיקומטר זה של גושניקים. זה לא נכון, זה דווקא למשל ממש קבניקים. השאלות שם זה... מקבניקים אין אינטרנט. אני לא קבניק. ישיבת שערי חברון לא קבניקים. לא, היא רק פשוט שלוחה של הרבור. אז ביי. קו מקובקר. כל הסרטון זה פלג ומשמש. וואי, אתה חותך חיה, אני זוכרת משבת. וואי, לא יכולים לראות את הגלגול העיניים שלי, אבל היה גלגול העיניים מאוד גדול. יאללה. את צריכה לעשות סרטונים קצרים, זה לא... נראה כמו טוסטר. יש לך טלפון עם מצלמה טובה? לא. זה לא מלח. תודה רבה לאמא של רותם על המימון הנפלא. אנחנו מעריכים אותך. We love you, mama. אין חומר לבלוג. לא עושים. יש? לא, די. וכשזה יהיה בבלוג, שכולם יתקשרו. חכה, מחר מישהו יחליק בך ויהיה בית חולים, יהיה מעניין. קיבידי, ריז... לא היה. קיבידי הולכים לניקיק מחר, אז קיבידי, ריז. טוילט. מה זה? יכול להסביר לי מה זה הדבר הזה? מה זה סקיבידי מיקס טוילט? רגע, אני? רגע, אני פשוט טבעה. הלל ברח מכאן. מה אני? הוא לא רוצה לחזור בגלל פרינץ. תראו איך פלג נראה נאצי. אבל בקטע טוב. אני בהלם. לא, אתה נראה ממש כאילו, ממש שוודי. אני גם אבל, זה בסדר. בהצלחה. Sit down. שק דברים קצת תקווה ממנו. זה לא פשוט לאבד על הבוקר דברים. מה קרה? מה איבדנו? אתה מפתח לרכב של רותם. ראינו את כל הבלוגים שלכם. גם איבדה את הצ'יפס. את שמת לב שנשרף הצ'יפס כל הלילה? כאילו את שותפו? אני מרגישה כמו משפחה קלאמזית שיצאה לטיול. את לא יודע מעצבן. אני בודקת שנייה. תפסיק לצלם, יש דברים לעשות. גם אני נפלתי בטרנד. ברובע המוסלמי? אנרגיה לחודש. ברובע המוסלמי? בכיר שהוא שותף. וופ. למה זה נשאר? מונטאז'
worst is over. The monsters in my head are scared of love. אני מצלם רק כדי שכאילו אולי היא תחליק ואז היא תמות וזה יהיה החלטות שלנו. מחר מישהו יחליק מחר ויהיה בית חולים, יהיה מעניין. ביי. היי! כל כך נעים לי. הכי נהנית. אתה יכול לשלם אותנו? איזה מטורף. הנוף. תבין, אתה איפה כבר? אבל הוא מחק. הנה עוד... תראו איך זה רק אם אני אומר. התחלנו בתנועה. התחלנו בתנועה. אני כזה גבר. איזה גררים. איזה גבר. כאילו, מה הוא אומר? בוא נעשה. בוא נדבר למצלמה. אלה לא מגיב. הלל לא מגיב. הוא מה אדיש. זה אומר? כן, הוא איש זה אדישות? אדיש. פשוט חושבת שזה מוזר. אני חושבת שבתוך הלב שלו כן דברים נכנסים אליו. לא, אפילו תגובות על דברים קטנים שאני אומרת כזה, ואז הוא בחיים להגיד, כאילו הבנת שליש מהדברים הוא אומר נגיד. וסתם, לא בקטע מפרגן, לא בקטע אדיש, פשוט הוא לא אומר. מעניין. מעניין. תחשבו על זה. תחשבו על זה. אין לו תגובה כמובן, את מכירה אותו, הוא לא מגיב. שוויץ או לא שוויץ? שוויץ. כלום. אבל פטרה. פטרה. טוב, אז... בעצם מה שקרה עכשיו. שדותן שכח את הטלפון הסתום הזה, שכח את זה למטה. עכשיו זה מאוד מצחיק, כי בעצם הוא היה הומו, בעצם. קיצור, ייקח להם זמן, אה? מלא זמן ייקח להם. שחורות. יפה. לא יאמן הוא מצא. נראה אם הוא חוזר. דותן, מצאת? הלל, תגיד לי, מה זה האבן הזאת פה? גיר. זה גיר? בטוח? כן. היה פה פעם ים? אני עושה מונטאז'. What's up guys and welcome to another video with Yair and Benzi and Peleg. We are here in the Judean desert next to the Wadi Kelt. It is very nice outside. It's a very nice day today. So today what we did is we walked into the stream in the middle of the desert and we did not expect all the Haredi people to get there, and then suddenly they did, and it is very interesting and exciting to see more and new people. Our dear friend Dotan just forgot his phone down there, so he ran down there and got it. Now he's on his way back already. Good job, Dotan. Let's go. Good job, Dotan. Let's go. צריך לחזור הביתה זה מתישהו. לא, אתה לא צריך. אחי, אתה עכשיו, תרגע. לא, יש לי להכין שבת, ההורים שלי. סקיבילי אוכל גלידה. מכיר את Don't touch my car? Don't touch my car! ורום, האבן. You want money? You want money? Say hello. I don't want to say hello. I have a pretty gift. So you don't get money, גברת. It's all about the money, it's all about the... אנשים חושבים, מודי מגיע לארץ, זורק עליהם קצת כסף, שונאים אותו. טיפשים. יאללה, כבר זה רוב. הוא מתל אביב מאוטו הסגול? כן. Don't touch my car, אחי. אתה לא מרשים, אחי.